תודה רבה לכל מי שנשאר ממי שהשתתף בכנס ומי שהגיע במיוחד. במיוחד אני מבקש להודות לאבא של אנדריי שהגיע, אני בטוח שזה לא היה קל, ורעייתו לנה, למירה, אשתו של אנדריי, ולאנה, ביתם הקטנה, ולנטליה, אחותו של אנדריי, ולהורים של מירה, אלברט ומרסל לוי, ולגיסות, עינת וכרמית, תודה רבה לכם שבאתם להשתתף, זה מאוד חשוב לנו. מאוד חשוב היה לנו, נכון אנה, צודקת? מי רוצה מילה להגיד? מאוד היה חשוב לנו לעשות את הערב הזה, את המושב הזה. כמו שאתם תראו מיד, אין מישהו, אין אחד שיכול לדבר ולהקיף את האיש הזה שהיה אנדריי. וכמו שנהוג במקרים כאלה, אנחנו ניתן לכמה דוברים, לכמה דוברים, אבל לא רק דוברים, כפי שתראו מיד, לספר קצת על הזווית שלהם עם אנדריי. כשאנחנו רוצים להתחיל, אמירה הביאה לנו סרטון קצר, כמו שאתם יכולים לראות מהתמונה, לא קשה להבין מה הייתה אחת האהבות של אנדריי שהוא השקיע בהם את עצמו. וכמו שכולם כבר יודעים, אנדריי התמחה בנגינת פלמנקו. אנחנו עוד מעט נשמע גם חבר שלו, ערן, שיבוא וינגן, ולא רק יהיו דיבורים, אלא גם יהיה גם מנגינה. אבל אנחנו נתחיל בסרטון קצר של אנדריי עצמו מנגן. בבקשה, מקווה שזה יפעל. וכמובן לא פועל. בסדר? הקטע של אנדריי שנקרא פלסטה אור ביילו, אני אומר את זה נכון? ביילו, סליחה. ואני מבקש עכשיו מדוקטור אופיר לנג, שהיה בקשרי עבודה עם אנדריי בעבודה שלו בעיריית ירושלים. אופיר לנג הוא ראש המינהל הקהילתי לב העיר ירושלים. אופיר, בבקשה. ראשית אני רוצה בשם הנהלת מינה קהילתי לבייר וצוות העובדים להביע את תנחומיי למשפחתו של אנדריי, זיכרונו לברכה. אצלנו באמת כל ההנהלה והצוות מכירים אותו הלכה ולמעשה, כי עבדנו איתו בצורה שוטפת יום יום. ואני רוצה ככה קצת לשתף אתכם במי זה אנדריי מהזווית שלנו. כי אני מניח שרובכם מכירים את אנדריי כאיש אקדמיה, כנגן פלמנקו, אולי קצת פחות מהזווית שאנחנו בירושלים מכירים אותו ותושבים רבים.
אנדרי למעשה בעיריית ירושלים היה אחראי על נושא אקוסטיקה ורעש, ובמסגרת העבודה שלו הוא בעצם טיפל בפניות שונות ומגוונות מכל רחבי ירושלים, בכל מה שנוגע לתחום מטרדי רעש שנגרמים לתושבים, בין אם מדובר בעסקים שגורמים למטרד, מאירועים עירוניים, ממואזינים, ובהכל בהכל הייתה לו נגיעה. כשבעצם הרבה תושבים בירושלים הכירו את אנדרי בעיקר על רקע העבודה שלו בתחום האקוסטיקה, שהוא ממש היה מגיע לבתים של אנשים ומודד את הדציבלים דרך חדרים בבתים שלהם, והוא עשה את זה ממש בכל רחבי ירושלים. ומצד שני, בתחום נושא המואזינים, כאשר בתקופה האחרונה הוא גיבש למעשה איזשהו מתווה משותף יחד עם ראשי הקהילות הערביות בירושלים, על מנת בעצם להגיע להסכמה סביב הנושא של צמצום עוצמת הדציבלים בנושא המואזינים. ורבים גם בירושלים וגם בתוך עיריית ירושלים יודעים כמה הוא עבד קשה כדי להגיע למתווה הזה. ומצד שני, באמת בעבודה שלו, גם היומיומית, כשאומרים על בן אדם שעבד לילות כימים, אז זה ממש נכון לגבי אנדרי, הוא באמת עבד לילות כימים בשביל התושבים, הוא מגיע גם אליהם בלילות, כדי לעשות את זה, כדי בעצם למצוא פתרונות ומתווה גם ברמה הרוחבית עבור ירושלים כדי לפתור בעיות של מטרדי רעש. זה לא היה פשוט, היו הרבה קשיים ומכשולים בדרך, לא פעם הוא שילם גם מחירים מאוד כבדים עבור ברמה האישית, ברמה המקצועית, עבור המלחמה שלו, עבור התושבים. וכמו שאני אומר וחוזר, הרבה תושבים הכירו אותו, ולא סתם הכירו אותו, כי על פניו יש הרבה תחומים בעיריית ירושלים שאפשר להגיד שיש להם נגיעה לתושבים, אבל מה שייחד את אנדרי זה הנגיעה האישית שלו לתושבים. אין תושב שהוא לא השאיר אצלו איזשהו חותם. התושבים גם במיוחד לאחר לכתו, אנחנו פשוט הוצפנו במינהל בפניות, בתנחומים מתושבים שביקשו שגם נעביר את זה למירה ולמשפחתו, על הכאב שבעצם אנשים חוו בעקבות האובדן שלו, כי הוא היה למעשה הפה שלהם בעיריית ירושלים, ואמר דברים גם לא פופולריים לא פעם ולא פעמיים בעיריית ירושלים מול בכירי העירייה, והוא לא חשש לעשות את זה, ועל האומץ שלו כולנו תמיד הסבנו בפניו את הכובע וחיזקנו את ידו בעבודה, כמו שאמרתי לכם, שוטפת. ואם יש משהו שאנדרי ניסה לאורך כל הדרך לצקת לתוך התפקיד הזה שנקרא אחראי על נושא הרעש, זה גם את העולם הזה שנקרא לימודי תרבות. ואני חושב שאם יש קו שתמיד הוביל אותו, זה התפיסה הזאת שתרבות זה לא רק אירועים, אלא תרבות זה מכלול של נורמות וערכים וכבוד של בני אדם אחד לשני. והוא בעצם ניסה ללמד, אני אומר ניסה כי זה דרך מאוד מאוד קשה עד היום בירושלים, ניסה ללמד גם את הגורמים בשטח וגם את הגורמים העירוניים שצריך לדעת לכבד את אחד את השני, שצריך ללכת לפי ההלכה של זה נהנה וזה לא חסר, צריך לאפשר חגיגות, לאפשר אירועים, לאפשר תרבות, לאפשר מוזיקה, אבל לצד זאת לכבד את אלה שבעצם לא פעם סובלים מהדברים האלה כשעושים את זה בסמוך לבתים שלהם. וזה למעשה באמת הקו שהוא הוביל לאורך כל הדרך, ואני תמיד, גם אמרתי את זה למירה, תמיד אמרתי לא מים, גם מים שוחקים סלע, ואכן עם הזמן, ככל באמת שהוא התקדם בתפקיד שלו, יותר ויותר אנשים גם בתוך העירייה הבינו שבאמת הוא בן אדם מאוד מקצועי,
שצריך להקשיב לו, שצריך להכיל את הדברים שהוא מכניס לתוך העירייה, שהם לא היו למעשה מודעים לזה מלכתחילה. גם ראש אגף איכות הסביבה אמר שאנדרה הוא מוכר בכלל במדינת ישראל כאחד המומחים הגדולים ביותר בתחום הרעש, וזה לא סתם, זה בגלל שהוא היה עובד מאוד יסודי, מאוד מאוד מקצועי, ומעל הכל מאוד אכפתי. כמו שאמרתי, כל תושב שהוא הגיע אליו הרגיש את האכפתיות, את החמלה שלו, ובגלל זה הוא גם נלחם בשביל התושבים כשהוא היה בתוך המסגרות והוועדות השונות בעירייה, וגם בלוויה שלו מחזיק תיק איכות הסביבה סיפר, ובצדק, כשנערכה ועדה בנושא תחום הרעש, אז הגיעו לוועדה מאות תושבים, וכשאנדרה דיבר וסיים לדבר, כולם הריעו לו ועמדו לכבודו. כי באמת רוב, מכל המאות האלה, רובם הכירו אותו, ממש הכירו אותו אישית, כי פשוט הוא דאג לכל אחד ואחד מהם. ולכן קשה לנו, קשה לי גם ברמה אישית, קשה לנו ברמה הכלל עירונית, נקרא לזה, וזה מתחבר לסיפור של יעקב בתנ"ך, שלמעשה יש סיפור שבעצם הוא עזב את העיר באר שבע ועבר לחרן, ורש"י לימים בעצם רצה לבדוק למה היה חשוב להדגיש את זה שבעצם הוא עזב את העיר באר שבע. והפרשנות שהוא ייחס לזה זה בגלל שיעקב היה למעשה צדיק, וכשהוא עזב את העיר באר שבע הוא לקח איתו את כל ההוד וההדר שנלוו ושבעצם היו חלק מאישיותו ושהקרינו בעצם על כל העיר, והוא הותיר אחריו איזשהו חלל, איזשהו ריק. ואני חושב שזה מאוד נכון להגיד את זה גם על אנדרה, גם ברמה האישית שאנחנו איבדנו חבר, וגם ברמה הציבורית, הירושלמית, אנחנו איבדנו למעשה את הקול שלנו בעירייה, את הבן אדם שבאמת נלחם עבורנו ועשה עבודת קודש עבור תושבי ירושלים. תודה רבה לכם, ושלא תדעו עוד צער. ובתור תושב שאנדרה הגיע גם אליו, אני יכול להגיד שמה שאופיר אמר זה נכון. נמצא איתנו כאן חבר של אנדרה, ערן סיסן, שמנגן פלמנקו בגיטרה, וחשבנו שזה יהיה נכון לא רק לדבר על אנדרה, אלא גם לשמוע את המוזיקה שהוא אהב. אז ערן, בבקשה. אני הייתי התלמיד הראשון של אנדרה בגיטרה, ומאז גם אני וגם הוא עברנו כמה גלגולים. הוא לימד אותי פלמנקו בערך ב-2011. הוא התחיל ללמד אותי. למדתי אצלו 4 שנים, 5 שנים אולי. ואז כל אחד הלך לכיוון אחר. ואני עד היום כאילו מתאמן עם הדברים שהוא הביא לי להתאמן. אז אני אנגן את הקטע הראשון שהוא לימד אותי, שהוא נכנס לי לחדר, ואני לא ידעתי מה זה פלמנקו בכלל. ואז כאילו, הוא פשוט גנב אותי, ואז התחלתי ללמוד את זה, כאילו. אני אנסה לנגן את זה. Thank you.
אז הוא ניגן את הקטע הזה, כמובן שזה בגלל שזה קטע שהוא המציא, וזה קטע שהוא הקדיש את זה לבן שלו, לגרש, אז זה קטע שהוא סוג של לימודי, כאילו זה נקרא אתיוד בשפה המקצועית המוזיקלית, וכאילו דרכו לומדים לנגן, אז כאילו. כשהוא ניגן את זה, אני כאילו אמרתי לעצמי, אני ידעתי בערך שני אקורדים בגיטרה לנגן, ידעתי כאילו לנגן את זה. כאילו זה משהו כזה, וזה היה הכי לא קשור בעולם. והוא שמע את זה, ואז הוא שמע כאילו את מה שאני ניגנתי קודם, ואז הוא היה לו כאילו צורת מחשבה כל כך נכונה כאילו לגבי לקרוא בן אדם, אז הוא ידע לחבר אותי עם קטע שכאילו שהוא יותר קרוב לבלוז מאשר לפלמנקו שזה. שזה כאילו... שזה יותר בלוזי כאילו מאשר לפלמנקו. ואז הוא איכשהו משך אותי פנימה כאילו לכיוון הזה. וזה סיפק לי מספיק דלק בשביל ללכת וללמוד את הדברים האלה שהוא לימד, כי הדברים האלה שהוא לימד זה מאוד קשה. צריך לשבת בבית ונגן במשך 6 שעות לפעמים את אותו טוב. עד שכאילו יוצא לך הנשמה. ומספיק האישיות שלו כבן אדם החזיקה אותי כאילו בנגן את הדברים האלה, והוא באמת, הוא גנב אותי מבחינת האישיות שלו, והיינו מאוד מאוד קרובים במשך כמה שנים. ואני הבנתי כאילו, כתוצאה ממה שאני רואה פה, כאילו את האנשים שאני רואה סביבו וסביב חייו, כמה שהם שונים אחד מהשני, שהבן אדם שאף לשלמות, כאילו, מבחינה אחת הוא היה מאוד שחלטני, והיה מאוד מחושב ופילוסוף, והיה לו את כל הדברים האלה. ומצד שני הוא שאף לרגש ולהרגיש כל הזמן. זה היה שילוב, קומבינציה קטלנית, שפשוט כשאנשים ראו שיש לו את שניהם, הם פשוט הרגישו שיש בן אדם מאוד מאוד אמיתי, מאוד מאוד חכם, שאפשר, שהוא חבר אמיתי גם עם לב טוב, ובאמת תמיד במצב של נתינה ושל אהבה. וזהו, אתם רוצים שאני נגן עוד משהו אחרי זה? למי שלא מכיר, לי קוראים דרור, ואני יחד עם חזקי שון שיושב פה, היינו המנחים של אנדרי בדוקטורט, וחשבנו שמה שיהיה נכון לעשות, אם אנחנו כבר ביום של הצגות של הרצאות של תלמידי מחקר, אנדרי גם היה תלמיד מחקר בתוכנית, אחד טובים שבהם, שאני אציג בעצם במחשב שלי, יש את ההיסטוריה של ההתפתחות של המחשבה של אנדרי, במובן מסוים, לפחות התגבשות שלה בנקודות זמן מסוימות, הצעות מחקר שהוא שלח לי, שפשוט הסתכלתי עליהם השבוע, והסתכלתי ונזכרתי בהתפתחות שלהם, וחשבתי שזה מה שיהיה נכון להציג מאוד בקצרה, כן, לא להילחץ, אני לא הולכת את הרצאה על העניין הזה, אבל אני חושב שדרך זה אפשר לראות את האושר של המחשבה של אנדרי. אז אנדרי בעצם עבר מתרבות לאתיקה לפנומנולוגיה, זה היה מהלך שלו במחשבה שלו לקראת הדוקטורט. כשבעצם בהתחלה הוא התחיל אצל חזקי, אני חושב מאיזה קורס שהוא ישב ובעצם עשה עבודה על אני אומר את זה עכשיו נורא בקיצור, אבל בעצם על האיסור הזה לעשות רעש בין 2-4 פחות או יותר. ובהקשר הזה הוא התחיל, אבל זה התחיל אצלנו למשהו יותר עמוק, שחזר, והוא חוזר בכל הגרסאות האלה, שהוא אומר בעצם יש שני, ואתם יכולים להבין גם ממה שערן אמר, גם ממה שערן אמר על המוזיקה, גם ממה שאופיר אמר על הקשב שלו לאנשים, וגם מהנושא שהוא בחר בסופו של דבר לדוקטורט, כי כשהוא בא לתוכנית הוא רצה לעשות על פלמנקו, על המקורות היהודיים של הפלמנקו. כמו שהוא חשב שיש מקורות יהודיים לפלמנקו, אבל לא הגענו לזה בכלל. אז בעצם שתי עמדות יסוד ביחס לנושא הזה של רעש. אחד זה לנסות להסתגל לרעש, איכשהו להתגבר על זה, שיהיה רעש מסביבך לדעת להתנתק ושזה לא יפריע לך,
או לסלק את מקור הרעש כמה שיותר חזק וכמה שיותר מהר. ואני אחזור לזה אחר כך, כן? אתן איזה ציטוט מעניין ממשהו שהוא חזר עליו כל הזמן. שמה שייחד את המחשבה שלו זה המעבר מהניסיון להעלים או להתעלם, כן, אלה שתי האופציות, לניסיון שלא כל כך קורה לחשוב על רעש. כי הבעיה זה שרעש זה אותו הדבר שמפריע למחשבה, עד שלא נסלק אותו לא נוכל להתחיל לחשוב. זה בדיוק מה שלא מאפשר לנו לשבת בחדר העבודה ולחשוב על הדוקטורט. אז הוא עשה מין דוקטורט כזה, הוא רצה לעשות דוקטורט שבו הוא חושב על רעש, כן? אני לא חושב שהוא היה יכול לעשות את זה כשהיה ממש רעש, אבל זה מה שהעסיק אותו. איך מנסים לחשוב על משהו שהוא באופן עקרוני מאוד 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 מפריע לחשוב, אוקיי? וכאמור, אני אחזור לזה בסוף. אבל הצעד הראשון שלו היה, כאמור, כמו שאמרתי, מקורס של חיזקי, הוא כתב דוקטורט שהכותרת, הוא כתב טיוטה כזאת של הצעה, שהכותרת האינפורמטיבית, מאוד אקדמית, לא מאוד מעניינת שלה מבחינת הכותרת, זה היבטים תרבותיים וחברתיים של חקיקה למניעת רעש. אוקיי? אני חושב עמוס היית גם שהוא הציג את זה בסדנה הדוקטורנטים שלנו. כשבעצם מה שהוא עושה שם זה, אני אגיד, אני גם אחזור לזה שוב, בכל המעברים האלה שאני אראה לכם עכשיו, כל האלמנטים כל הזמן נמצאים בהרכבים שונים. האלמנט הפנומנולוגי, האלמנט האתי-פוליטי והאלמנט התרבותי. אבל כל פעם זה מקבל דגש אחר, כל פעם יש איזה נושא אחר שמובלט, נושא אחר ששולט על, על שאר החומרים, וככה רואים באמת את, את ההתפתחות של, של המחשבה שלו. אז הוא כאמור התחיל מהנושא, לא רק שהנושא התרבותי, אפילו לא הנושא התרבותי באופן כללי, אלא חקיקה למניעת רעש בישראל בעצם, ההתפתחות שלה, כמו שאמרתי, האיסור הזה לעשות רעש בין 2 ל-4 ועוד איסורים נוספים כאלה, ומאיפה זה מגיע, ושם הוא כבר מתחיל להשתמש באיזשהו מושג שהוא מצא בספרות המחקר, שנקרא Soundscape, כן? נוף השמע, שלא עשו עם זה הרבה עבודה בארץ, קצת עשו עם זה, עשו עם זה יותר בעולם, והוא בעצם ניסה להסתכל על ההיסטוריה של נוף השמע הארץ ישראלי, ולאחר הקמת מדינת ישראל, נוף השמע במדינת ישראל, כאשר הוא הבין מיד את הממד היחסי תלוי התרבות של הרעש, כי כמו שאתם שמעתם, אנדרי הוא על הדרך ככה למד אקוסטיקה, אמר לא באופן פורמלי, אבל כמו שאמר לי ראש האגף של איכות הסביבה, שלחו אותו למבחן ולא הבינו איך זה שהוא בעצם מקבל ציון יותר טוב מכל אלה שכן למדו באופן פורמלי אקוסטיקה, וכמו שאנדרי אמר לי באופן פרטי, לקחתי כמה ספרים ברוסית בספרייה, ישבתי על זה חודש. למדתי, ניגשתי למבחן. אז אנדרי אומר בהצעה הראשונה, על כשהוא מתקדם בהצגת הנושא, אז הוא מדבר כמובן על הצד הזה האקוסטי של רעש, ועוד מעט אני אגיד משהו על, על מה כל כך מעניין ברעש, אבל אפילו לא מבחינה תרבותית, אבל הוא קודם כל היה בעניין התרבותי, והוא אומר, הניתוח שמוצג בפרק הקודם לא מבחין בין קולות כנושאי או כחסרי משמעות, ואין בכוחו לתפוס את המימד היחסי תלוי תרבות, חברה וזמן. למשל, הסיבה הפיזית של אובדן שמיעה על ידי נפח ביוון העתיקה, לוחם בחיל התותחנים של נפוליאון, אוהד, רוצה להגיד מעריץ, של אבנים מתגלגלות, יכולה להיות אותה סיבה, חשיפתם הממושכת לקול שמפלסו עולה על עוצמת קול מסוימת, שמערכת השמע של האדם יכולה לקלוט באופן בטוח. עם זאת, נתון זה ואחרים, המבוססים על מיפוי יחסי גומלין בין תכונות אובייקטיביות של קול לבין תגובות פסיכופיזיולוגיות, אינו מתייחס כלל לפרקטיקות קוליות שיצרו אותם. לכן מטרתו של חלק זה היא לחשוף את ההיבטים החברתיים התרבותיים הרלוונטיים לכינון התפיסה השנייתית ותפיסת הרעש. כלומר, רעש הוא כבר נכנס לתוך העניין התרבותי מתוך זה שאנחנו, זה לא בעיה רק של מה שמכה על אור הטוף. זה מתחיל הרבה לפני זה, זה מתחיל כשאנחנו, כי יש כמובן איזושהי עוצמת רעש שמכה על אור הטוף, שזה באמת לא משנה ממה היא באה, אבל מהר מאוד מגלים שיש
דברים שהם, יש צלילים שהם מאוד רועשים, או עוצמות של צליל שהם מאוד רועשות, אבל אנחנו לא תופסים אותם כרעש, כמו המעריץ של האבנים המתגלגלות, והמוזיקה שהוא שומע, בווליום שהוא שומע, וצלילים, או נופי שמע, שבשנייה שאנחנו נשמע אותם, גם אם הדציבלים שלהם לא כל כך גבוהים, אנחנו מיד נחווה אותם כרעש, וזה מיד אני אתן לכם דוגמה די... שאני לא חושב שהוא, אני חושב שהוא מצא אותה, כלומר, אני לא חושב שהוא לקח את זה, הוא לא לקח את זה מאיזשהו מאמר שהוא מצא את זה, הוא פשוט חיפש גם בארכיונים כל מיני ועדות, כל מיני פרוטוקולים של ועדות שאני חושב שאף אחד בכלל לא הסתכל עליהם, שעניינו אותו, ועוד רגע אני אקריא לכם איזה ציטוט כזה, אני רק אגיד שההקשר הוא הקשר שבו, כאמור, אנדרי עדיין נמצא בעיקר, מה שדומיננטי זה התפיסה התרבותית, ובעיקר בחקיקה, התפיסה התרבותית של המשפט, אז הוא באמת משחק עם, עם העמדות האלה של, שבהקשר של החוק, הוא שואל את עצמו, התקנות למניעת רעש, הן מבטאות תפיסה של כינון התרבות על ידי החוק, זאת אומרת, החוק לא פשוט משקף את הפרקטיקות הנוהגות, אלא מנסה להשגיר איזושהי פרקטיקה נכונה, איזושהי נורמה של התנהלות ביחס לרעש, או כן, ואז הנורמה הזאת יכולה להיגזר מתפיסת צדק כללית ולא ממנהגי החיים הקונקרטיים, או שהחוק צריך לשקף באמת את מנהגי החיים הקונקרטיים, כמו שאתם יכולים, כמו שאתם יכולים לנחש, ברור שהחוק באותו יצור מעורב כזה, הוא משקף גם וגם, אבל הוא עשה איזה מין חלוקה כזאת של מה משקף את מה, אבל בהקשר הזה הוא מצא איזשהו ציטוט שאני חושב שהוא די מעיד בדיוק על ההבחנה הזאת בין שני פרופסורים, אני לא משנה שמם, שניהם אשכנזים אגב, זה חשוב לעניין, שיושבים בוועדה, שזה לא פתוח לי עכשיו, אני לא זוכר מה, אבל זה איזה ועדה לאיכות סביבה, קראו לזה משהו עם אטמוספירה, ביוספירה, whatever, לא משנה, והם יושבים שם והם דנים באמת בחקיקה למניעת רעש, ואחד מהם אומר, האם צעקות השמחה בחתונה מוגרבית, למשל, זה שנת 71, רק כזה, כאילו, חתונה מוגרבית, אף אחד כבר לא אומר, נכון, אבל חתונה מוגרבית, למשל, זה מטרד, בתרבות האנשים הבאים ממרכז אירופה, זהו מטרד ללא ספק. אני לא הייתי מוכן להגדיר זאת כמטרד, או לפחות אני מכיר שבתרבויות מסוימות זה לא מטרד. צעקות אלו, בדיוק כמו הצעקות בליל העצמאות, אינן מטרד. הגדרת המטרד היא עניין של גיבוש נורמה חברתית-תרבותית, וזה דבר מסוכן ביותר במדינת ישראל. אנחנו מעמיסים ולוחצים די הצורך בתחומים רבים של אנשים לשנות את המנהגים שלהם לפי הסטנדרטים של מרכז אירופה ומזרח אירופה. אז עונה לו פרופסור ב', מתוך הנחה שבכל זאת ישנה השפעה על שקט נפשי, על ה-well-being, באופן כללי, של האזרח, אני חושב שאנחנו זכאים ורשאים לשאוף לשינוי נורמות תרבותיות ונורמות חברתיות, גם אם זה כרוך לפעמים בחיכוכים או בנטילת חירות קלה מקבוצה אתנית מסוימת. אנחנו חייבים לעשות זאת ממש כפי שאין מרשים העברה של כל הנורמות החברתיות האחרות, ביגמיה למשל. אוקיי? זה דיון שבעצם לא ברור למה הוא לא התקיים ביידיש בשנת 71. ואתם יכולים לראות ממנו את ההקשר התרבותי שאנדרי חשב לעסוק בו, אבל כמו שאתם הכרתם אותו, אין מה לעשות, לאנדרי היה איזשהו, היה לו איזשהו חיידק פילוסופי, הוא עשה תואר שני באוניברסיטה העברית אצל פרופסור אבישי מרגלית, חתן פרס ישראל לפילוסופיה, על פילוסופיה של השפה, על דייווידסון. הוא לא הסתפק בזה, הוא רצה להכניס את זה בתוך תיאוריה יותר מקיפה או בתוך תזה יותר מקיפה. ואני חייב לומר שכשעברתי את זה, ראיתי, וואו, אני לא יודע למה הסכמנו שהוא יעשה את זה כל כך רחב וכל כך זה, אבל אני חושב שנהננו. אז... ואז... מה? כי הוא ידע מה הוא עושה. כן. אתה הרגשה... בטחנו. ואז הוא עובר, כאמור, הוא לא זונח את הצד התרבותי, הוא רוצה לשכן אותו בתוך סיפור יותר, בתוך סיפור טיפה יותר רחב, בתוך מסגרת יותר רחבה. כמו שאתם ראיתם בציטוט שאמרתי מקודם, אחד המשתתפים אומר,
לא נורא אם אנחנו נשגיר נורמות, אם אנחנו נשליט נורמות של נורמות מסוימות, נורמות תרבותיות מסוימות, על ידי נטילת חירות קלה מקבוצה אתנית מסוימת. אתם יכולים להבין כבר שהתערבות בפרקטיקות שקשורות לנוף השמע שלנו קשורות גם למתן או נטילת חירות, זאת אומרת לשמירה לגבולות של אי התערבות או התערבות. שאלות שהן במובהק, שאלות אתיות ופוליטיות, בין אם אנחנו מדברים על חקיקה והתערבות של המוסדות באופן שבו קבוצות או יחידים מנהלים את חייהם, או בני אדם, זה כלפי זה. והיה לו גם, אני לא יודע מה היה שם הסיפור, היה לו איזה קטע שהוא רצה פתאום לכתוב באנגלית, אחרי זה הוא חזר אבל לעברית, אז הוא היה לו הצעה שהוא קרא לה The Ethics of Noise, יש לי איזה כמה גרסאות, האתיקה של הרעש, כאשר, למרות שהנושא בכותרת הוא האתיקה, הוא כבר מכניס איזשהו איזשהו היבט פנומנולוגי שכאמור כל הזמן היה, אבל דווקא מאיזושהי תיאוריה של פסיכולוג וחוקר הרמוניה וחוקר שגם מקורה בבת פיזיולוגית שנקרא הלמהולץ, גרמני במאה ה-19, והוא לוקח את התובנה של הלמהולץ שמנסה במוזיקה להבין מה זה רעש, מה זה משהו שהוא דיסהרמוני. והוא לוקח את התובנה הזאת שהפתאומיות של אירוע קולי ביחס לשגרת חייו של היחיד היא מה שהופך את הקול לרעש. זאת אומרת, זה לא עניין פיזיולוגי רגע, אלא יש פה את ההיבט הזה של פתאומיות. עכשיו, אם תחשבו על זה טוב, פתאומיות זה שוב, זה לא רק עניין פיזיולוגי, זה קשור לציפיות שלנו, זה קשור למובן מאליו שבו אנחנו נמצאים, זה קשור לרמת ה-alertness שלנו, נכון? כמה אנחנו ערניים. כמה אנחנו משגיחים לדברים שיכולים לבוא, זו שאלה של כיוון, כאילו מאיפה זה בא, אז אנחנו נדבר על כיוון, כי זה כאשר הוא פיתח יותר את הנושא הפנומנולוגי בהצעה שלו, במחשבה שלו. אז כאמור, יש את העניין הזה של הפתאומיות, יש לכם, תחשבו על איזושהי נעימה, על איזושהי הרמוניה, פתאום היא נחתכת, פתאום נכנס איזה צליל, איזה חריקה, איזה זה. היא לא רק מרעישה, היא לא רק מפריעה, חלק מזה שהיא מטרידה, חלק מזה שהיא מטרד, זה הפתאומיות שלה. ואנדרי מסיק מזה שצריך לחקור את הרעש ותפקידו בהתנסות החיה שלו. אוקיי? לא רק בפרקטיקות התרבותיות של קבוצה, אלא באופן שבו אנחנו מתנהלים כבני אדם, במשמעויות. אתם שמעתם היום קצת את ההרצאה של יעל, את ההרצאה של חובה, אתם שמעתם קצת, נסלח לי מי שאולי להשתמש בפנולוגיה ואני כרגע לא, זה לא עולה לי לראש. אתם שמעתם קצת את הנושא הזה הפנומנולוגי, כלומר מעבר לפרקטיקות התרבותיות, מין מאפיינים כלליים של מה זה המשמעות של רעש, okay? שזה הולך יותר לכיוון הפנומנולוגי, אבל הוא עוד לא לגמרי שם, זה עדיין יותר בסיפור של האתיקה, כשהנושא שהטריד את אנדרי מהיום הראשון, זה בעצם הקושי, לא חוסר היכולת, לא בלתי הנמנעות, אבל הקושי היותר גדול בשמיעה, בנושא של השמיעה, לחמוק מרעש או לחמוק מצליל מטריד מאשר בראייה או בכל חוש אחר, אוקיי? יש פה עניין של דרגות, זה לא שזה 0 ו-1, אבל בשמיעה זה קושי יותר גדול, זה מצריך ויתור יותר גדול, כי הדרך היחידה שלי בעצם לא לשמוע רעש, זה לחסום בעצם את ה... את סוג הפתיחות הזה לעולם שאפשרי בפניי, וזה בעצם להגביל את עצמי ממש במובן של מגבלה של הנדיקאפ, כן? אני ממש הופך את עצמי למוגבל בזה שאני סוגר את עצמי מן העולם, על ידי זה שאני סותם את האוזניים. בניגוד לראייה, שזה נכון שאני יכול לעצום עיניים, אני יכול פשוט להסתובב, כן? זה לא קיים ברעש, זה לא קיים בשמיעה. אבל הוא עדיין לא, כאמור בנושא הפנומנולוגי, הוא עדיין בנושא האתי. רעש הופך להיות שאלה אתית, כיוון שברגע שרעש נכפה על אדם, הוא פוגע בחירות שלו. הוא מגביל אותו באופן לא מוצדק. כן? מקור הרעש הוא גם בדרך כלל אדם אחר. זאת אומרת, אם עץ נופל, לא כי מישהו הפיל אותו, עץ נופל. אז זה נכון שזה מרעיש, אבל אנחנו לא חווים את זה כרעש.
אבל אם מישהו מפיל עץ, כן? אם מישהו מנסר אותו, אז עם הסוף חשמלי, אז אנחנו חווים את זה כרעש, אז יש הבחנה בין, יש רעשים בטבע כמובן, אבל אנחנו לא כך חווים אותם כאיזושהי הפרעה, זאת אומרת, אנחנו יכולים לעמוד ליד מפל, וזה רועש בטירוף, אבל אנחנו לא, זאת לא בדיוק הבעיה שלנו, אבל אם מישהו, איכשהו באופן פרטי, יעשה רעש של מפל לידינו, כן? אנחנו נחווה את זה כרעש, אנחנו נחווה את זה כמגבלה שהוא מטיל עלינו, כן? הוא מאלץ אותנו להסתגל לאיזושהי סביבה שהוא יצר אותה. כלומר, העובדה שמקור הרעש הוא בדרך כלל אנושי, או כשמקור הרעש הוא אנושי, אז רעש הופך להיות שאלה אתית, וכאמור, שאלה אתית שקשורה בהגבלת החירות שלה. וכאן הוא מוסיף גם את עניין שאלת הצדק. זאת אומרת, זה כבר קשור יותר לפילוסופיה פוליטית, לתיאוריה פוליטית. אנדרי, כמו שאתם הבנתם, הוא לא ברח מרעש, הוא לא סילק אותו, הוא ניסה להתמודד איתו. והוא הבין שעולם נקי מרעשים, יש לו איזה משפט כזה שהוא כותב, שאני חושב, שבאופן עמוק זה כן היה מבחינתו איזשהו עניין אוטופי, אם העולם היה יכול להיות נקי מרעשים, אבל בעולם ריאלי, העולם, לא רק שהוא לא יכול להיות נקי מרעשים, זה גם לא צודק שהוא יהיה נקי מרעשים, כי מה שאנחנו קוראים רעשים כאמור, זה משרת שתי פונקציות חשובות. אחת, הפרקטיקות התרבותיות שלנו הן רועשות, כמו שאתם ראיתם בדיון הקודם, משהו חתונה שמחה בשביל מישהו אחד, הוא רעש מעצבן בשביל מישהו אחר, אבל בלי הפרקטיקות התרבותיות האלה, דרכם אנחנו מזהים את עצמנו, אנחנו מבינים את עצמנו, אנחנו מתנהלים בעולם לפי, הם ממלאים אותנו שמחה, הם ממלאים אותנו עצב וכו' וכו'. וכמובן שזה יהיה לא צודק, לא צודק לחלוטין, בעצם לבטל את נוף השמע שלנו. הוא חלק מן הזהות שלנו ותפיסת העולם שלנו, בדיוק כמו הנוף הרגיל, כמו הנוף הוויזואלי שלנו. והדבר השני זה שהרעשים האלה הם הרבה פעמים רעשים מיטיבים. זאת אומרת, הטכנולוגיה הרועשת שבה אנחנו משתמשים כדי לבנות בניינים ולסלול כבישים ולעשות כל מיני דברים כאלה ואחרים, הם משפרים את איכות החיים שלנו, משפרים את איכות חייו של, גם של האדם שמנסה להתחמק מרעש. ולכן תורת צדק לא צריכה לעסוק בשאלה איך לחסל רעשים, אלא לבחון את סוגיית הרעש מנקודת המבט של צדק חלוקתי. כן? ופה הוא בנה על תורת הצדק של ג'ון רולס, הפילוסוף הפוליטי הכי חשוב במאה ה-20 בהליכה. ובעצם שאל לגבי, שאל שאלה של צדק לגבי חלוקת הרעש. איך מחלקים רעש באופן צודק? יש שאלה בפילוסופיה פוליטית של חלוקה של נטל שלילי. כלומר, הרבה פעמים, ברוב הפילוסופיה הפוליטית מוקדשת לשאלה איך מחלקים זכויות ואיך מחלקים טובים ואיך מחלקים כל מיני בונבוניירות. השאלה היא, מה אנחנו עושים, איך אנחנו מחלקים את הזבל בינינו, כן? למה שתושבי גנות יחיו ליד הר זבל כשתושבי סביון לא יחיו ליד הר זבל? זאת שאלה של חלוקת נטל שלילי שצריכה להישאל בנקודת מבט של תורת צדק, ואותו דבר נכון לגבי רעש. זאת אומרת, מי שחי ליד שדה תעופה, השדה התעופה משרת את כל תושבי המדינה, אבל רק מספר יישובים קטנים סובל מהרעש הזה. וצריך לשאול בעצם את השאלה, איך אנחנו מחלקים את הנטל הזה באופן צודק, ככה שהסבל יחולק, או יחולק באופן שאם אפשר לחלק אותו, ואם אי אפשר לחלק אותו, איך מפצים על זה? כלומר, איך מפצים על משהו שאינרנטית הוא לא צודק. כמו שאמרתי לכם, הוא לא זונח את הצד הזה של נוף השמע ואת הצד התרבותי, והוא ממשיך לפתח אותו, והוא מתייחס פה, הוא מכניס את זימל אז לסיפור עם ההבחנה בעצם, אני חושב שהיא הבחנה שהייתה קונסטיטוטיבית לחיים שלו, אם מותר לי, בין החיים או ההתנהלות בנוף העירוני המאוד מאוד מאוד רועש והמאוד סגור מבחינתו והמאוד מחריש אוזניים, ושזה יהיה נוף שמע מבחינת ההבחנה של אנדרי, נוף שמע שהוא לאו-פיי,
כלומר, יש לך כל הזמן איזשהו רעש כזה, חסר הבחנה של מכוניות, של כל מיני רעשים שאתם יכולים לתאר לעצמכם שכולנו מכירים, שאנחנו כבר לא שמים לב שאין בעיר, לעומת ההי-פיי שמאפיין את המרחב הכפרי, כן? את הקאנטרי סייד. כל רעש, כל צליל, כל רעש, שומעים אותו, כן? שומעים אותו באופן מובחן על רקע, על הרקע של השקט בעצם שמאפיין את הקאנטרי סייד. כשפה הוא נכנס גם לאיזשהם שיפוטי ערך שהוא הולך עם זימל, שאני חושב שהוא די היה באדם לגבי טבעו ואופיו, שאיך זה משפיע על טבעו ואופיו של מי שחי בנוף שמע שהוא לא-פיי, והוא פרגמנטרי וחסר הבחנה, והוא הופך לעצבני כזה וזה, לעומת השקט והשלווה שנמצאים במרחב הכפרי. וזה בעצם כן, גדול מאוד, זה המהלך השני של אנדרי. כאמור, הוא מפתח יותר את הצד האתי והצד הפוליטי, ועוד טיפה את הצד של, את הצד התרבותי. ובסוף, אנדרי מגיע לסיפור הפנומנולוגי. זה טיפה יותר מסובך מאשר הצדדים האחרים להסבר. אני רק אגיד כאן שכאמור, פה הוא חוזר להתבוננות על המשמעות של הרעש והיחס בין רעש לבין מחשבה, אוקיי? ופה הוא גם דן בכלל במעמד של חוש השמיעה כחוש מרכזי של האדם. אני חושב שזה היה מאוד מאוד חשוב לאנדרי הסיפור הזה. לא הרבה פילוסופים חוזים על הדבר הזה. יש כתיבה פילוסופית ב-20 שנה האחרונות, אבל לא הרבה פילוסופים עסקו בחוש השמיעה. גם, אני רק אגיד, למי שלא יודע, אבל אני חושב שזה יכול להתחבר בקלות לכולם באופן אינטואיטיבי, החוש המרכזי, נכתב על זה בלי סוף כבר, בפילוסופיה, במחשבה המערבית, הוא חוש הראייה. כשנעשה איזשהו מפנה ממרכזיות חוש הראייה, שהוא עדיין לחלוטין מרכזי, זה יותר הלך לכיוון של מגע. זה קשור יותר לגוף, זה קשור... ועוד פעם, הדבר הזה שהוא בשמיעה, אנדרי יש לו איזה... יש איזה מקום שבו הוא מתאר איזה עולם אילם, עולם ללא קול, שבו סובייקטים הולכים ומכירים, הם רואים כל הזמן, הם לא שומעים בעצם שום דבר כעולם, כתיאור של עולם שכל מי שחושב על זה מבין מיד שזה לא רציני, אבל הוא חושב שזה... עוד מעט אני עושה. הוא חושב שזה קשור לרעיון הזה שהרעש הוא תופעה שצריך להילחם בה במקום לחקור אותה. ופה אני רק רוצה לצטט ציטוט אחרון שהוא כאמור לא שלו, אלא ציטוט שהוא ראה מרגיל מפילוסוף גרמני במאה ה-19 שקוראים לו ארתור שופנהאואר, שאומר את הדבר הבא: עם כל הכבוד המגיע לתורת התועלת הקדושה ביותר, אינני מבין מדוע לבחור שמוביל את העגלה עם דשן החול, מגיעה בזאת פריבילגיה להרוג כל רעיון שנובק בראשים של 10,000 איש במהלך חצי שעה של סיורו בעיר. דפיקות הפטיש, נביחות, צרחות הילדים אינם איומים, אבל מחסל הרעיונות הממשי הינו הצלפה של השוט. אף אדם דמוי מחשבה בראשו אינו יכול לעמוד בתחושת הכאב הממשית ברגע של הצלפה חדה ופתאומית, שמשתקת את המוח, מפלחת את חוט המחשבה ועורדת. אז אני חושב שזה היה הצד הזה של אנדרי. אני מקבל פה סימנים שאני אסיים, אז אני לא אכנס לעניין הפנומנולוגי. אני רק אסיים להגיד את הדבר הבא בקשר לאנדרי. פילוסוף ופילולוג, שהוא איש נהדר, שקוראים לו היינץ ויסמן, שהוא גרמני-צרפתי, הוציא איזה ספר לפני שנתיים שנקרא אונטרה ללנג, בין השפות. הוא מדבר על הניסיון שלו בתור מישהו שהוא בין השפות של גרמנית וצרפתית, ויש לו שם איזו אובזרבציה, אני לא יודע אם מקורית, אני לא יודע אם היא שלו באופן ספציפי, אבל שבמדינות שבהן השמש מאפשרת לראות לרחוק, הקשר בין אנשים הוא קשר מרחבי.
ולכן, ואפשר לשמוע את זה בצרפתית, של להשתייך, הקשר אל המציאות, הקשר אל העולם הממשי, עובר דרך הפועל הזה שקוראים אותו בצרפתית, אפרטניר, שזה קשור לאפרטמו, זה קשור לדירה, זה קשור למדור, למרחב שבו אנחנו מסתובבים ואנחנו יכולים לראות פה אחרים. לעומת זאת במדינות, או בארצות כמו גרמניה שממנה הוא בא, ובעיקר מהצפון, שאתם יכולים לחשוב שם הדימוי הזה של יער ומין ערפל כזה, ולא כל כך רואים טוב, אז להשתייך לקבוצה עובר דרך הפועל הזה של צודי הורישקן, שזה כולל בתוכו את הפועל של הורד, זה לשמוע, אוקיי? ואני חושב שהיחס של אנדרי אל המציאות עבר במידה רבה דרך השמיעה, גם דרך המוזיקה, גם דרך ההתעסקות עם הרעש, גם יכולת הקשב שלו לאנשים. והכל כיווניות של הצליל, שזה דבר שלא אמרתי שהוא דיבר עליו בפנומנולוגיה של הרעש, היא אפיינה אותו מאוד. אתם יכולתם לראות את זה גם רק מסקירת הצעות המחקר השונות שלו וגם ממה ששמעתם במשך הזמן האחרון אנשים שמדברים עליו. היכולת שלו מצד אחד לפנות אל בנימין והיידגר מפילוסופיה קונטיננטלית, אבל אני אחסוך לכם את זה עכשיו, איזשהו משהו שהיה מאוד גאה בו, איזושהי טבלה של מקור הרעש והסובל מהרעש והיחסים ביניהם, שהייתה מאוד חשובה לו לייצג את העניין הזה באופן פורמלי. ואני חושב שזה התאים לו, כי רעש יש בו היבט אובייקטיבי, פיזיקלי ופיזיולוגי, ומדעי פורמלי, עם היבט שלא ניתן למחיקה של שיפוט, ומצד שני היבט בלתי ניתן למחיקה של שיפוט והערכה והרגלים תרבותיים ופרקטיקות שמביאות את אופני קיומם של אנשים אחרים. והפסיביות של השמיעה מצד אחד, הוא הדגיש את זה גם כן כמובן שהוא כתב שהפועל הזה לשמוע, הוא כולל גם ציוד, גם to hear, תחשבו על hear, hear שאומרים בפרלמנט האנגלי. הכפייתיות הזאת של הרעש היא לא מנעה ממנו להשתמש ביכולת השמיעה שלו באופן אקטיבי, להיפתח אל הנוף של השמע על ההיבטים הרבים שלו, ואני חושב שבסופו של דבר, אנדרי הצליח להאזין לרעש. זהו, עד כאן הדברים שלי. אני אבקש עכשיו מאירן לבוא ולנגן עוד קטע, ואחר כך נגן. אז הקטע הבא שאני נגן הוא קטע שאולי חלק מכירים. הוא דווקא בא מתחום אחר, כאילו מז'אנר אחר של מוזיקה, שפולק. זה קטע ששמעתי לפני איזה 10 שנים שנסעתי באוטו, שיר של בוב דילן, שנקרא One More Cup of Coffee, אם מישהו מכיר את זה. ולא יכולתי להתעלם מזה שאחרי שכאילו קצת למדתי פלמנקו, פתאום שמעתי כאילו מאיפה זה נולד, כאילו מאיפה המקום הזה נולד. ואנדרי לימד אותי פלמנקו, אבל בעיקר הוא לימד אותי איך להשתמש כאילו בטבע ההזויה הזאת, שמוציאה צלילים קסומים ופשוט נוגעת במקומות שאף אחד לא נוגע, כאילו שאי אפשר לגעת עם דיבור אולי. וזהו, נסה לעשות את זה. One more cup of coffee before it goes.
One more cup of coffee before I go to the valley below. קצת היה קשה למצוא מילים בתקופה הזאת, ותסלחו לי שאני לא משתמשת בעצם במילים שלי. אני אתן קצת לאנדרי לדבר. אני פשפשתי בבלוג שלו כשהוא חזר לארץ לפני ב-2011, אז הוא פתח בלוג שנקרא מנו פלמנטה, ושם הוא כתב, זה היה ממקום שבו הוא הכניס הרבה את כל החקר שלו על פלמנקו, פרסם מאמרים, כל, ואחד מהם, חשבתי שהוא מאוד מתאים לפה, נקרא לשבת עמוק באוקף. אז אני מעדיפה פשוט לקרוא מה שהוא כתב. כמורה לגיטרה, פלמנקו לא פעם אחת יצא לי לשמוע בקשה מתלמידים לדלג על למידה של סגנונות כבדים ולעבור לנגן לדברים יותר קצביים, יותר עליזים. חשבתי על זה לא מעט, והיום אני רוצה לענות על כך באמצעות המטאפורה, לשבת עמוק באוקף. לשבת עמוק באוקף, את הביטוי הזה שמעתי ממאסטרו בעולם הסוסים, כתור זכיתי לעבוד בקיץ שעבר בחוות הסוסים בדרום. כחלק מתפקידי העברתי שיעורי רכיבה וגם מצאתי קבוצות אנשים בשטח. וכמעט כל פעם כשהייתי יוצא איתם היה מישהו שאמר, בוא נדהור. הרצון להשיג דבר שדורש מיומנויות ללא הכנה וידע תמיד הפתיע אותי. איך אדם ללא ניסיון עולה לסוס ורוצה לדהור כבר חצי שעה אחרים? נכון, יש את הדימוי הזה של החופש המוחלט ולא מוגבל שקשור לדהירה, אבל כמו כל תחום אחר, הפלילות הזאת והחופש באים כתוצאה של ידע וניסיון מעשי. המפגשים והתצפיות בחוות הרוכבים גרמו לי להבין יותר לעומק את הטבע המבולבל של האדם המודרני, וגם לראות את המקבילה בין הרכיבה לפלמנקו. הרצון לדהור ללא הכנה מספקת הזכיר לי את רצון האדם לנגן או לרקוד סגנונות מהירים בפלמנקו חצי שנה או שנה לאחר שהתחיל ללמוד, במקום לשבת על סגנונות איטיים יותר ואז לעוף על המהירים. ברכיבה לפני שעוברים מריצה קלה לדהירה מהירה, צריך לדעת לשבת עמוק באוקף וללכת בקצב איטי, להרגיש את הסוס ולהיות אחד איתו. אחר כך לדעת לעמוד באוקף תוך כדי הרכיבה, לקום ולשבת בו בקצב מסוים, על מנת לא להרגיש כמו כדור פינג פונג חסר אונים שקופץ באוויר כשהמהירות עולה. וכל זה תוך אחיזה נכונה במושכות, צריך להרגיש יציבות בכל שלב ושלב. החופש לא בא סתם באופן ספונטני, ללא הכנה מוקדמת. אותו דבר הוא עם גיטרה פלמנקו. אי אפשר לשלוט בכלי הפלמנקו בלי מה שאני קורא מנו פלמנקה, היד הפלמנקה. היא מתפתחת לאורך הזמן, בדרכה הנגן לומד לתרגם את רגשותיו לנגינה. יחד עם היד השנייה, אלה הן המושכות של הנגינה. בשלב הראשון, אדם צריך לספוג לתוכו את הכובד של סגנונות הבסיס.
לחוות אותם, להיות אחד איתם, על מנת לבהור בעתיד מבלי לעוף מהקומפס, וגם מבלי לאבד את הטעם בפלמנקו של הנגינה ולא להישמע או לראות כמו צרצר. ישאל מישהו חסר סבלנות, נו, וכמה זמן נמשך השלב הזה? אני אענה לו בשאלה, כמה זמן לוקח לאדם ללמוד לאהוב? באופן טכני כמה שנים, אבל לאהוב ממש כל החיים. ולבסוף יותר קל להגיד, יאללה בואו נעשה את זה מהר, במקום בואו נעשה את זה לאט. הלאט הזה מלמד מודעות, משמעות ומשמעת עצמית, בין אם זה ריקוד או נגינה. ואז גם המוזיקה שאתה מנגן, הוא ריקוד שאת רוקדת, נשמע ונראה אחרת לגמרי, קרוב לאדמה, פלמנקו, בעצם את או אתה, כמו אותו סוס יפה שמעריך ומכבד את רוחבו מיומה. אז זה נכתב בדצמבר 2012, אבל נראה שכבר מובן שזאת הייתה הגישה שמאפיינת אותו. ואני חושבת שרק במהלך חשיבה, כשאנשים התחילו להתאגד בכל מיני תחומים שונים בחיים שלו, פתאום אנשים הבינו שכמו שהוא ישב בו הוא קף. בתחום אחד אנחנו ישר בקוף מבתחום אחר. ובשבוע שעבר הגיע הרב שחיתן אותנו והוא אמר שני דברים יפים עליו. הוא אמר שכשהוא נפגש איתו לראשונה, זה היה נדמה לו שאנדרי חי את חיים של אדם בן 80. חיים מאוד דחוסים ומרוכזים. וזה מאוד מאוד הפתיע אותו. ודבר נוסף שהוא אמר זה שבעבודה הנוכחית שלו הוא הוריד את כולם את הווליום, אבל הוא עצמו חד ווליום מאוד מאוד גבוה. וזה היה מאוד נכון להגיד את זה עליו. מי שיכנס לבלוג שלו יראה שהוא מבקש שם לא לשים לו לייקים. הוא מאוד אהב שיאתגרו אותו וישאלו שאלות שיגרמו לו לחשוב על מנת כל הזמן להשתפר ולדחוף קדימה. אז אני רוצה רק להודות לכל מי שאתגר אותו פה בשיחות על קפה וסיגריה. אני יודעת שהיו לו שותפים טובים לדרך. ותודה רבה לדרור ולחיסקי. על הליווי שלכם ובכלל גם על הרגע הזה. ותודה רבה לכולם. אנחנו רק נסיים עם סרטון קצרצר שוב של אנדרי. כמו שמירה אמרה, כדי שלא כולם ילכו רק עצובים הביתה. אני רק רוצה להגיד לפני זה, אנחנו בתוכנית עשינו, אני רוצה להודות פה לאפרת הסייר, שגם עיצבה והתעסקה וזה הכל בזכותה. אנחנו ספר שבו סטודנטים יכולים לכתוב לזכרו של אנדרי, ויש פה שני עותקים, לך ורפאל ולנה, למורים של אנדרי, וזה מאיתנו. תודה רבה לכולם. תודה רבה.